כ"ז, מאמר שנקרא תשובת האמונה השלמה, פסקה חמישית, שישית, המתחילה סובבות הולכות. תשובת האמונה השלמה, זאת הכותרת. כלומר, אנחנו במדינת ישראל נאבקים בקשיים גדולים מאוד, אני לא צריך להסביר לכם, רוחניים מאוד מאוד קשים. ומה עושים? אז מה שאנחנו עושים בינתיים במדינה זה מדע, עזרה ראשונה, כמה שאפשר. עזרה ראשונה זה לא זלזול. עזרה ראשונה הוא מציל את החולה, אף על פי שהוא לא יודע לעשות לו ניתוח וכו' וכו', אבל בינתיים הוא מציל את החולה. יש בישיבה חבר'ה במדה, נכון? זה הצלת נפשות. אבל בסוף צריך רופא שיעשה ניתוח או טיפול. אז איך אנחנו מטפלים במדינה? במשרד יושב בציון. מאבקים פוליטיים, מעולה, צריך מאבקים פוליטיים. לא להיות נאיבי. אבל זה בינתיים. ובמאבקים הפוליטיים לפעמים מצליחים, לפעמים לא מצליחים. צריך רפואה. והרפואה זה שעם ישראל יעשה תשובה. אין פתרון אחר. ושיעשה תשובה שלמה. יש תשובה לא שלמה. למשל, אם אתה תפתח את החנות שלך בשבת, תקבל קנס. מעולה. אז הוא לא יפתח, כמו הרבה מפעלים. אם לא יהיה כשר, לא נקנה. טוב, טוב, יהיה כשר. הוא עשה תשובה. או אנג'ל, אם לא יבקש סליחה, לא נקנה. אז הוא ביקש סליחה. אני לא חושב שהוא ביקש סליחה, כי הוא הבין מה זה תלמיד חכם, לא. אבל זה תשובה לא שלמה. גם תשובה לא שלמה זה שווה. לכן אומרים בתפילה, השיבנו בתשובה שלמה. לא כתוב השיבנו בתשובה. תשובה, כוונה, יש, אין. לא, תשובה שלמה. זאת אומרת, יש תשובה לא שלמה. וגלין גולה שלמה. זה לא שאו שיש או שאין. עכשיו זה לא גולה שלמה, אבל תגיד, זה גלות. זה באמצע. תשובה שלמה, רפואה שלמה. זה לא שהוא בריא לגמרי, חולה לגמרי. אלא רופא, לוחם, משפר, משפר. או, גם זה, שווה הרבה. אבל אנחנו דנים פה על התשובה השלמה. כמובן, התשובה השלמה זה לא דבר שבא ברגל, נכון? גם הטיפול הרפואי. תראה, תוך כמה שנים נפתור לך את הבעיה. תן לך תרופות וכולו, בעזרת השם. אבל צריך להתחיל בזה. איך תהיה התשובה השלמה? איך, איך? כל אלה שאלות פשוטות מאוד, אבל מרוב מדע שוכחים. איך? יש רק ביטאון אחד. אמונה. רק על ידי אמונה. לפעמים היה מלך, היה שולט, בכוח. אין טענה שישלוט בכוח. אבל עכשיו זה לא הולך, מלך ששולט בכוח.
מפוצצים וויכוחים. יכול לשלוט בכוח בעניינים של מיסוי וכולו. אבל זה יתפוצץ. כל דבר שאין הסכמת האומה, מתפוצץ. במוקדם ומאוחר. עכשיו, עכשיו זה לא היום. עכשיו זה כבר כמה מאות שנים בכל המערב. הסמל זה המהפכה הצרפתית. המלך לואי 16 מנהל מדיניות כלכלית כושלת, מבזבז המון כסף בארמון, וגם אשתו המון כסף, וגם עזרו למהפכה האמריקאית באלף מיליונים, באלפי מיליונים, אולי צדקו, זה לא הנושא שלי. והמיסוי על האזרח עובר וגובר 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 וגובר. בסוף זה יתפוצץ. והמלך שלט, הם אמרו, טוב, נעשה אספה בלי המלך. אמר המלך, זה בלתי חוקי, לא שואלים אותך. אנחנו פה ברצון העם, ולא נצא אלא בכוח הכידונים. בלילה אמרו למלך, הם תפסו את מבצר הבסטיליה בפריז, מבצר עצום, ששמו שם עצורים פוליטיים וזה. אמר המלך, זה מרד. לא, זה מהפכה. מרד, בוא, שם, מדכי, מהפכה. כבר לא יכלו לסבול. זה במילים פשוטות. בכוח זה לא ילך. זמנית זה ילך. אבל לאורך זמנים זה לא ילך, בכוח. תרגיל פוליטי, משיגים רוב, חקיקה כזאת, מעולה. אנשים בכנסת, פוליטיקאים, עסקנים ממולחים, שקויח, שקויח. אבל זה לא הולך לטווח ארוך. סטטו קוו, פרצות בסטטו קוו פה ושם. התרופה היא רק אחת, שימינו בתור. זה תשובת האמונה השלמה. מה שאומר פה, זה כל כך פשוט. איך לא חשבנו על זה לפני כן? חשבנו על זה לפני כן. הוא כתב את זה בשנת תש. לפני קום המדינה. לפני קום המדינה צריך להכין תרופות. וזה לא חידוש לעומת המאמרים שכתב בשנת תש רשעין ג' שזה לפני קום המדינה 35 שנה לפני קום המדינה. וגם מה שהוא כתב אז זה לא המצאה שלו, זה בספר אורות. זה גם לא המצאות של ספר אורות, זה המצאות של משה רבינו מפי השם. וזה מפורט בספר הזוהר. אז זה תשובת האמונה שלנו. אז הפוליטיקאים עושים עבודת קודש. שכוח. אבל אנחנו צריכים להפיץ אמונה שלמה. השאלה איך, איך? אז יש ילד קטן, קיבל חינוך דתי, ילד טוב ירושלים, מלמדים אותו, אבל פה זה לא ילד בירושלים. זה אנשים מאוד רחוקים. איך אתה משכנע אותם? שיש אלוהים, זה הכל. רק לשכנע שיש אלוהים. וכמובן, לא תפיסה מסולפת של אלוהים, כמו קונסרבטיבים ורפורמים וכל מיני. דעת אלוקים, ומתוך כך עבודת אלוקים. בעקבי הצון. שני המאמרים הכבירים, דעת אלוקים, ומתוך הבנה אמיתית מה זה דעת אלוקים, עבודת אלוהים.
אז איך אנחנו מביאים את עם ישראל לאמונה שלמה? חידון, תשובה. איך אתה תוכיח שיש אלוהים? יש הרבה הוכחות. יש ההוכחה הסיבתית. כל דבר יש לו סיבה, לסיבה יש סיבה, יש סיבה לעולם. נכון, יש רק בעיה, זה לא משכנע. זה המשכנע את המשוכנעים. גם זה יש הרבה שקויח. ההוכחה התכליתית, הכל מלא הרמוניה. הטבע, הכל מלא הרמוניה. נכון, יש רק בעיה אחת, זה לא משכנע. וכן הלאה, רשימה של הוכחות. עיין בספר שלי, יוצר אור. עיין בספר שלי, המאמין והפילוסוף. אולי בעוד ספרים, לא זוכר. אז איך אתה רוצה לשכנע שיש אלוהים? איך אתה רוצה לשכנע שצריך לעבוד את השם? חידה, תשובה, דרך עם ישראל, לא דרך הסיבתיות, לא דרך התכליתיות. יש גם עוד הוכחה שנקראת ההוכחה המוסרית. יש ערכים מוסריים? יש. אתה מעוניין בהם? מאוד. תוכיח לי מה מוסרי, מה לא. לא מצליח. אז איך אתה יודע שיש מוסר? אני יודע. אז יש אלוהים. זו הוכחה מוסרית. מעולה. יש רק בעיה אחת. היא לא משכנעת. צריך למצוא משהו שמשכנע. מה משכנע? עם ישראל. יש לו מאמרים יותר מפורטים על זה, כגון בקרר ב' המאמר החיות הישראלית. בוא, נלמד עם ישראל. נלמד טוב עם ישראל. אם יש עם ישראל, יש אלוהים. זה אותו מאמר החיות הישראלית. למה דווקא עם ישראל? כי עם ישראל עכשיו מאוהב בעם ישראל. כי עם ישראל קם לתחייה. כי יש מדינה בדרך. אנשים מאוד מאוד חשוב להם עם ישראל. כולם. שמאלנים, ימנים, בעד מסירת שטחים, נגד, כולם בעד עם ישראל. אז אנחנו נעבור דרך עם ישראל. תסתכל על עם ישראל, אתה לא רואה שיש אלוהים? נו באמת. אתה לא רואה שיש לנו היסטוריה מופלאה? לא. אני רואה שיש שואה. אם בגלל שיש הרמוניה, יש אלוהים, אז אם יש שואה, אין אלוהים. אם בגלל שיש עם ישראל, יש אלוהים. אם יש שואה לעם ישראל, אין אלוהים. מסובך. זאת אומרת, הוא פותח בתקופה מאוד מסובכת, והכי מסובכות, אולי הכי מסובכת, והכי מסובכות בהיסטוריה שלנו. קושה ידועה. קוראים לזה סילוגיסמוס. דגם הוכחה של אריסטו. חתול, יש לו ארבע רגליים. מיצי הוא חתול. מיצי יש לו ארבע רגליים.
הנחה רחבה, הנחה מצומצמת, מסקנה. או הפוך. חתול יש לו ארבע רגליים, מיצי אין לו ארבע רגליים, מיצי לא חתול. הגיוני. האם האלוהים, הגדרה, הוא טוב? בעולם יש רע? אין אלוהים. אני מפסיק לדבר, כי עוד מעט. לכן, אחרי שתי הפסקאות הראשונות, השקפת האחדות, אחדות ההוויה בשם, פסקאות ב' ג' ד', אחדות השם התגלה גם בסיבוכים. ועכשיו נתחיל לעבוד. אגב, הוא לא כותב בסגנון של שכנוע. הנה, יש עם ישראל, עם ישראל ניסי, יש אלוהים. לא. זה לא השיטה שלו. לא של הרב סודה, לא של הרב קוק, לא של חסד לאברהם. חסד לאברהם, דע. דע. תוכיח. אני לא מוכיח לך. אני מוסר לך. אני מקווה, תלמד מה שאני אומר לך, תשתכנע. אני לא בא לשכנע אותך. דע. אגב, להגיע לריבונו של עולם דרך עם ישראל, ספר הכוזרי. כמעט כל החלק הראשון של ספר הכוזרי. דע. מלך הכוזר אומר, אבל זה לא נכון, נכון. לא נכון. שלום. אל תתגייר. אבל אריסטו... מה אתה רוצה מאריסטו? הוא לא היה נביא. שלום. אני לא בא להוכיח לך. תוכיח לי שכלית. אי אפשר להוכיח שכלית שום דבר. כל הוכחה שכלית, חותם הספק, תבוע בו. אני מסביר לך, אני מלמד אותך. שיטה שלמה, יפה, תאורה, עליונה, נשגבה. תשתכנע. עד כאן הקדמה של 18 דקות וחצי. כי כידוע, 18 ו-19 ברכות. אז למה הוא נקרא 18? למה הוא לא נקרא תפילת 19? תשובה, כי ברכת המלשינים זה תוספת כואבת. היינו מעדיפים שזה לא יהיה, אבל אומר הרמב"ם ברכות תפילה פרק ב', אין ברירה, זה הברכה הכי חריפה מכולם. טוב, סובבות, עכשיו אנחנו מתחילים לדבר על עם ישראל. ולמה עכשיו? כי עכשיו עם ישראל קם לתחייה. היה מת. צמותי ושעותי יחזקאל. היה נרדם. עכשיו קם לתחייה. איך הוא קם לתחייה? הוא לא אומר בהקמת המדינה הזו, לא הייתה מדינה. אלא מה היה? שיבת ציון. זה יש, שיבת ציון. תסתכל על שיבת ציון, תסתכל. בוא נסתכל יחד על שיבת ציון. אחר כך אני אסביר לך מה זה עם ישראל. זה עמוק, עם ישראל. שיבת ציון יותר קל לראות, אבל כמובן, כל מה שאני מסביר לך, אני לא אומר לך, תראה, תופע, תהליך, שיבת ציון,
נו, זה רק יכול להיות אלוהים. לא. מראש אני אומר לך, אלוהים עשה שיבת ציון. אני אומר לך מראש את הדברים בשם השם. אני לא בא להתבקר ולהתבלבס. שורה ראשונה, אלוהים חיים ומלך עולם. שורה שנייה, ברוך הוא וגדול שמו. שורה שלישית, אשר דבר השם האחד. שורה רביעית, הוא מתגלה. שורה חמישית, העניין אלוקי. שורה שישית, צלם אלוקים. אחר כך הוא כותב על השולל. אחר כך יציבה וקיימת, תפיסה אחדותית. השם אחד. אחר כך. שמע דיבור שבריחו. אחר כך. דברי התורה למיטתם. הוא כל הזמן מזכיר שם השם. זה לא שהוא אומר בו. נצא מנקודת הנחה. יש אלוהים אין אלוהים. ואני אוכיח לך שיש אלוהים. הרבה גדולי ישראל אמרו, לא, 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 לא. אל תעשה ככה. כי אתה אומר, אולי יש, אולי אין. לא, אין אולי אין. אין, אין, אין. אבל יש גדולים שהלכו ככה. כי זה בן אדם שכבר אומר שאין. אז אולי גם פה. לא. משל למה הדבר דומה? אתה במילואים. יש זמן פנוי. מתווכחים, תוכיח לי שאתה רואה ודורך. אני לא מוכיח לך כלום. אלא, אתה מעוניין להכיר את עולמי? אנחנו ידידים, חברים לנשק. כן. אני אסביר לך מה עולמי. תרצה, תקבל, תרצה, לא תקבל. אני מסביר לך עולמי. במילים שלי. אני לא מדבר במילים שלך. מדבר במילים שלי. אז הוא לוקח את החרב ומחזיר לנדן, מקשיב. הרב ציודה, הוא מדבר במילים שלנו. גם הרב קוק. הוא לא מדבר בשפה פילוסופית. כללית. ישראל, הוא מדבר במילים שלנו. יש שלו. בסדר. שיקולים. אבל הרב קוק לא. הרב סיודה לא. הגרא לא. נפש החיים לא. כל גדולי החסידות לא. כולם דיברו במילים שלנו. איך אתה יכול לשכנע בן אדם שנמצא בעולם אחר במילים שלנו? כי יש לו נשמה, הוא יפיל. במילים שלנו. ברגע שאתה מדבר במילים שלו, אתה נכנס לשטח אויב. אבל זה רק המילים, לא, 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 לא. איך קוראים לזה? המדיום הוא המסר. הבנתם? המדיום, שיטת הביטוי, היא המסר. יש בה כבר השקפת עולם. לא, מדבר במילים שלנו, לא במילים שלו. אבל אני מדבר במילים שלנו בצורה שאוכל להבין. זה כן, אבל כל זה מילים שלנו. אין מילה אחת פילוסופית. אין. לפעמים הרב קוק מתייחס. לדבר פילוסופי. טוב, שואלים אותו, הוא חייב לענות. אין ספרי הדל מעל הפילוסופיה. זאת אומרת, יש דברים שאומרים פילוסופי, הוא מעל. הוא מסביר. אז אני אסביר לך, מה זה שיבת ציון? במילים שלי.
הכל במילים שלו. סוגריים, יש אנשים. אומרים, אתם מתעלמים. אתם מתעלמים מן הבעיות שיש בעולם, במקורות. אנחנו מתעלמים מכלום. התורה לא מתעלמת מכלום. היא מדברת על רצח, ועל גניבה, ועל אונס, על הכל היא מדברת. היא לא מתרמקת, אבל צריך שברור איפה אני עומד. אני עומד במקום האור, ומדבר על החושך במילים של אור. הבנתם? איך אני מדבר על החושך במילים של אור? אני אומר, מות יומת. לא חייבים להרוג אותו, צריך הרבה עדים וזה, מות יומת. במילים של אור. משקף זכור, תועבה. זה מילים של אור. אני לא מכיל. אני לא מכיל. תועבה. אז אני מדבר על כל מה שאתה רוצה. על כל הדברים הכי מושחתים. אבל אני אומר, אלה דברים מושחתים. ואלה דברים קדושים. מה? למה זה מילים של אור? מה? למה זה מילים של אור? מילים של טוב, השקפת עולם אמיתית. בתוך השקפת עולם תורה. אני יודע כל הרע שבעולם, ואני מוכן לדבר איתך על הרע של העולם, אבל מנקודת מבט שלי, שהיא מבט של אור, של תורה, של קדושה. זה היחס שלי. הבירור הזה, האדם צריך לעשות לעצמו, האדם שמדבר צריך לעשות לעצמו, לבוא לדבר עצמו שהוא עומד בנקודת הטוב. נכון, ברור. לא, אין לי מה להסביר את זה פשוט למי שעומד מולי, זה מה שאני אתם. תראה, אז לכן, שוב, ההסברה היא, שאני מדבר במילים שלי, ואני סומך על זה שיש לו נשמה אלוקית, ולאט לאט הוא יבין. סובבות הולכות הן, מסיבות חיינו. הפנימיות והחיצוניות, הרוחניות והמעשיות, המהירות והחשוכות, להעמידנו יותר ויותר על עצם עצמיותנו. מסיבות חיינו של עם ישראל. מתי זה מתחיל? יציאת מצרים. אולי אברהם אבינו. והחשב רק הוא זרי, אולי אדם הראשון. זה מסיבות חיינו. סובבות מסיבות חיינו, כל ההיסטוריה. מתי דיברנו על ההיסטוריה? לא זוכר. ההיסטוריה היא לא אוסף של אירועים. ההיסטוריה היא מאבדת את האומה הישראלית. היא מעבדת את המין האנושי. קור הברזל של מצרים. קור, זה מקום קשה. אתה לוקח קור, שם בפנים ברזל, אז לא ידעו לעשות את זה. שם בפנים פחם, יומי יומי יומי, פלדה. יודעים מה זה פלדה? המצאה אדירה. ברזל מחליד, פלטה על חלד. מחליד, ברזל הוא לא קשה. אתה לוקח, עושה חרב מברזל, אתה יכול לעשות ברזל קשה, לחסם את הברזל. איך עושים? אדום, במים, אז הוא קשה, אבל הוא שברירי. נוקע אחרת, מקיע על האויב, ים, נשבר.
אז אי אפשר לעשות ברזל שהוא לא קשה, שהוא לא שביר, כן. אדום, נותנים לו להתקרח. הוא לא נשבר. אבל הוא רך. וכי החרב אל האויב, יהיה אקורדיון. הפלדה היא גם קשה מאוד ולא שבירה. והיא לא שבירה. ראיתם סכין? יאו, יאו, יאו. אבל זה לא בלבד. זה המציא חימאי אנגלי ששמו מסמר. נו, כמובן, עם שם כזה, זה לא בזכותו, זה בזכות השם. אז זה קור, קור. אז ההיסטוריה היא קור חיתוך. היתוך. קור היתוך של עם ישראל. גם של כל המין האנושי, אבל עזוב את המין האנושי. אגב, גם ההיסטוריה של הפרט. קור היתוך. הוא בבטן אמו, הוא תינוק, הוא נולד, הוא בפעוטון, הוא בגן, בכיתה לב, כיתה בית, אז זה צרות, עליות, ירידות, בלגנים, לימודים, נפילות, משברים, וגזה, צעקות, בית סוהר וזה. ישיבה, עטרת, ירושלים. אבל לא מגיעים לישיבת עטרת ירושלים, ככה. עוברים הרבה מאוד קור. אם כן, סובבות הן נסיבות חיים. הפנימיות והחיסוניות. פנימיות, עולם פנימי, מה קורה לי בפנים. חיסוניות, מה קורה לי בכל בחיים. חיסוני, אני, השיר, זורקים אותי, ממגלים אותי, לא זורקים אותי, אוהבים אותי, זונים אותי. עולם פנימי, אני מאמין, לא מאמין, יצרים, כן, לא. כל זה דינמי. כל זה היסטוריה עם כיוון. אני זוכר שדיברתי על זה יום חמישי אחד בלילה. איך לתפוס את ההיסטוריה. שכחתי לגבי מה זה היה. במדבר. ספר הדרך. אז דיברתי על השקפות העולמיסטיות. הרוחניות והמעשיות. אותו דבר. פנימי, חיצוני, רוחני, מעשי. המהירות והחשוכות. תקופות מאוד חשוכות של עם ישראל. גלויות, חורבן, נורא, אויבים. יש תקופות מהירות. יש תקופות מורכבות במדבר. גם מהיר, גם חשוך. להעמידנו יותר ויותר על עצם עצמיותנו. כל ההיסטוריה הזאת היא מובילה אותנו לאן? אלינו. לפגוש את עצמיותנו. כמובן, בזה הוא מניח שיש עצמיות. יש פילוסופים שחולקים על זה. שיוברים. אין עצמיות. אין לך, אין לאדם אופי. אין אופי אנושי. אתה מחליט מה יהיה אופי שלך. בחירה ראשית, שכוח. אין אופי גברי ונשי. אתה מחליט איש, אישה. עד עכשיו הייתי איש, עכשיו אני אישה. בסמני איש. טוב, אין זה אותו. אני גם איש, גם אישה. איך קוראים לזה עכשיו? לטלב. להטב. לסבית. אישה איש. היי. הומוסקסואלים, איש או אישה. טרנסג'נדרים הוא עבר על ידי נגוע
ביסקסואלים. הוסיפו עוד אחד, הרב. מה? הוסיפו עוד עוד. מה אחי? הוסיפו קוף. מה זה קוף? זה בן אדם שהוא לא מוגדר בכלל. הוא כלום. זה כף. לא איש, לא אישה, כלום. אז זה כף. קוף, לא. זה קוף כי קוראים לזה קווין. קווין? קוויר, אני לא יודע מה זה. קוויר, אני לא יודע. הוא כלום. אז יש בי. הוא איש, הוא אישה. זהו. הוא לא מחליט. למה להחליט? למה לא רוחב אופקים? זה כבר בגמרא. דרכי האמורי, בלילה, הוא בשמו והיא בשמה. הוא בשמה והוא בשמו. הוא בשמה והיא בשמו. כלומר, ביום אני איש ואת אישה, בלילה אני אישה ואת איש. ביום אני שלמה ואת שלומית, בלילה אני שלומית ואת שלמה. דרכי האמורי, זה לא המצאה ביסקסואלי. כי אין לאדם מהות. אין לה עם מהות. אתה יהודי, אתה גוי. אתה אנגלי, אתה צרפתי. אין עצמיות. קוראים לזה בעברית רגילה, מטורפים על כל הראש. תוכיח לי שיש עצמיות. אני לא מוכיח, אין לי זמן להתעסק עם פסיכים. משל הגאון מווילנה. אל תילחם עם אדם מרוח צועה. אם הוא ינצח, אוי ובוי לך. וגם אם אתה תנצח, אבל תהיה מרוח צועה. מרוח. למרוח. צועה. מרוח צועה. עזוב. אלא אנחנו אומרים מה שאנחנו אומרים. אנחנו אומרים שיש לנו עצמיות. אפילו מדגיש, עצם עצמיותנו. אנחנו חותרים לפגוש את עצמיותנו לאט לאט דרך מאורעות היסטוריים. עליות, ירידות, משברים. לפעמים על ידי משברים. חטאתי. חטאתי לעצמיותי. עכשיו אני מבין, זה עוד יותר טוב. מה עצמיותי? לא כתוב פה השם. טוב, בסדר, זה שורה הבאה, נו, באמת. יש לי עצמיות, השם קבע לי עצמיות. נקודה. לך יש עצמיות של איש, ולך עצמיות של יהודי. ואתה גם איש, גם יהודי. וזה גורם, זה עצמיות. יש עוד הרבה. ואתה כהן, ואתה לוי. ואתה ישראל. ואתה נתין, ואתה ממזר. ואתה גר צדק. ואתה אדם, ואתה בהמה. עצמיות. ובייחוד, אז זה כל האירועים של ההיסטוריה. מהאדם הראשון. האדם הראשון, אתה לא אוכל מעץ הדעת. אכלתי. אכלת אותה. ככה תבין. וקין הרג את האבל. אסור להרוג. איך אמר, לא זוכר מי. הנרי גינן. כשאני זוכר שם זה נס. מייסד הצלב האדום. לפני 140 שנה, 80 שנה. אומרים שאדם בא מן הקוף. הוא לא בא מן הקוף. הוא בא מן התן. מן הנמר הוא בא. הבנתם? הוא אכזרי. אתה אכזרי, קין.
הבנו. לא, לא הרצוח. אבל תן רוצח, אריה רוצח, בסדר. אז היה לך עכשיו שיעור שאתה לא תן. שיעור קשה. זה בכל הדורות. ובייחוד בתקופת דורותינו זאת. זה שיעור מרוכז. זה שיעור בעיון. זה ישיבה. ובפרק שנותינו זה דורות. 100 שנה, 200 שנה. ובפרק שנותינו זה, היום. ופליות, ופליות נוראותיהם. נורא. אין דבר יותר נורא מהשואה. פליות. אין דבר יותר מפליא משיבת ציון. באותו זמן. באותו זמן. סי הפלא. סי התקומה, סי התחייה, וסי החורבן והסבל. באותו זמן. תקופה עצומה. אור גדול, חושך גדול. הולך יחד. בשיב השם את קדושת האומה, את קדושת ארץ חייה. עם קדוש. ארץ קדושה. כשעם הקדוש מגיע לארץ הקדושה, מתחברות הקדושות, והעם מתגלה בקדושתו וטהרתו. טוב, בכל זאת, למדנו שתי שורות וחצי. רגע, כל מה שדיברת, הרב סעודה חשב על זה? או אתה ממציא? מדי שהוא חשב על זה. אלא לי, לוקח 3/4 שעה להסביר, ולא לקח 3/4 שנייה. כמו שאומרים, שהשח על השולחן ערוך, לפני שכתב חידוש, יום. עבר על כל השס בחצי שעה, לראות אם זה עובר. ואומרים על הרוגצ'ובי, שהיו קוראים אותו לתורה, מהכיסא, עד שם, כי הוא שר לברך ברוך עד שם לסעורה. חזר על כל השס. זה נראה קצת מוגזם, אבל העיקרון ברור. טוב, עד כאן, בעזרת השם.